ממשיכים, שתי משחקים אחרונים, בוא נקווה שלא נפשל בסוף. שלא יתהפך עליי המשחק. אני מתחיל. טוב. באסה, הוא השאיר לו אדום בכל מקום, כאילו הוא ידע מה אני הולך לעשות. האמת שהייתי צריך לפתוח בירוק ואז אקסטרה מוב סגול. שקף את האדום, בוא נראה אם הוא רועד. בוא נראה מול מי אני מסגול. משחק הכין פה פצצה לירוק הזה. וואו, הוא ראה משהו אחר, תראו אותו. עוד אקסטרה מוב ירוק. וואו, ברקים, הוא קיבל אדום, 100%, מהמם. כל הכבוד. כל הכבוד, כל הכבוד. כל הכבוד, ביצ'ו. אקסטרה מוב. מהמם, כל הכבוד, יפה מאוד. אקסטרה מוב. האקסטרה מובים האלה כמעט לקחו לי את הכחול. בוסטר רדי. אני צריך להישאר עם חצי בוסטר. זאת אומרת כמה כחולים אחרי כל זה. יופי, שני ברקים ביחד רק שלא יצבע לי אותם והכל בסדר. יופי. אקסטרה מוב כתום, אוי שיט. אז אין לי חצי בוסטר, יש לי כחול קצת, יש לי אקסטרה מוב איפה שהוא מתחבא פה, לא. אני לוקח את הכחול מלמטה, לא כלום, צהוב, אדום, כלום. אם עושה צהוב, זה עושה לו אקסטרה מוב אדום. מעניין, הוא לא יכול לגעת בשני הברקים במכה אחת, בוא נראה. אוקיי, עדיין לא נוגע בהם, שזה טוב לי. רק אל תיגע לי בכחול. שיט, על הברק, גם הרסתי את הכחול. לקח את הכחול, לקח, מה נשאר? כתום לא נוגע, סגול נשאר לו. נוגע? כן, נוגע בברק השני. פיינל ראונד, והוא מוביל אליי ב-30 נקודות בערך. נהדר. נהדר, עכשיו אני צריך לשבור אותו. רק שלא יערף לי מברקים. הם כחולים, זה ככה, זה יוצא לי טוב, הוא לא יכול לצבוע אותם. תעשה ברקים אחרים, הנה אקסטרה מוב סגול, לא להרוס בבקשה. אוקיי, אז אין אקסטרה מוב סגול, יש אקסטרה מוב כתום עם המון המון ברקים, יצא אחלה אקסטרה מוב. היה עוד אקסטרה מוב ירוק בא למעלה, אבל כל מה שעניין אותי זה הכחול. ואני מעדיף שיהיו פחות אקסטרה מובים על הלוח. כי כשהוא צובע אותם, אני נהרס לי הכל, לא אל תפגע בברק הכחול, תודה רבה. איפה האקסטרה מוב? בירוק, אני לא רואה. אז אני אלך על הכחול הזה בתקווה שהוא יפגע בעוד ברק. וואו! טוב, עכשיו הוא עשה לו משהו שהוא מתחרפן, מסכן. איזה באסה לו. תכלס, אני הייתי מתעצבן אם זה היה קורה לי מהצד השני. אני מתעצבן. טוב, אין לי פה איך לעשות אקסטרה מוב על זה, אז אני אשאר איזה... היה לי, לא קמתי לב אפילו. אין לי זמן, תמשיך. טוב, שני ברקים יש לי צמודים שזה נהדר, והוא לא צובע לי אותם, זה גם נהדר. צבע משהו אחר אבל, והרס לי אותם. מספיק, מספיק, מספיק. יכולתי עוד אבל מספיק. נראה לי שזה מספיק. נו, יש לך אקסטרה מוב עם הירוק על הסגול. תעשה ירוק. גם זה, גם זה טוב, כן.
רק שזה לא התהפך עליי, זה שלא הצקתי פה. הוא, שני ברקים שם בצד שמאל, לא נהרס. אבל משאיר לו ברק. אקסטרה מוב? נייס. עוד אדום ואז עוד בוסטר. נו. עוד אדום ובוסטר, כן, בוסטר. 200 נקודות, יאללה. אפשרי. עם כמה אקסטרה מובים ביחד אפשרי. ברק. זה, גלו. אוקיי, נותר לנו עוד משחק אחד ואנחנו לוקחים את הפרס. מה הסיכוי שאני אפשל פעמיים בסוף? במשחק הזה הכל יכול לקרות. בום. משחק אחרון. בום.